שלום לכם. אם אתם בוחנים היטב את עולמכם, אתם תראו שאתם מכנים את העולם הזה שהוא שייך לצעירים. ובעקבות אמרה מסוג כזה, אתם למעשה יוצרים מצב שאתם לוקחים ומזלזלים באותם אלו שאתם מכנים אותם זקנים בעולמכם. או לחילופין מתייחסים אליהם ברחמים גדולים. כאשר החלו לבדוק את היכולת העתידית של המקום הזה, כדי שאפשר יהיה לנצל בצורה הטובה ביותר את אורך התסריט, מאחר וכשם שאנו כבר מסרנו, קוד המוות הוא כזה שבעתיד הוא יהיה כזה שהוא יוכל להתקרב אליכם לפי היכולות המימיות שלכם, או לחילופין, לתת לכם אפשרות ארוכת טווח עד סופו, ודאי הוא שיהיו רבים מאוד כאלו שאתם תכנו אותם בעתיד זקנים שוב. וכאשר התייחסו אל אותם זקנים באותה צורה שמתייחסים בתקופה הנוכחית, למעשה אחת הסיבות שאתם לא תוכלו לקחת ולייצר מצב שאתם תזרמו עד לנקודה הסופית בצורה כזאת שאתם תתרמו וגם תתפתחו, כי התרימה לקהילה היא גדולה מאוד בתקופה העתידית, ודאי שהיו צריכים לחפש ולמצוא אפשרות, כשם שאתם מבטאים זאת, לעדכן את עולם הזקנים. בעולמכם, כאשר אתם נמצאים במצב שאתם עוברים את תקופת הלימוד וההכשרה והעבודה, מאותו רגע אתם נחשבים ככאלו שהם כבר שוקעים על השמרים, הם לא מתקדמים, מעטים מאוד נמצאים מתקדמים, ואתם גם מזלזלים בהם בגלל גילם, למרות שהם יכולים להיות מתקדמים מאוד. הדבר הזה הביא לכך שתקופות ארוכות מאוד בתוך התסריטים למעשה לא הייתה התפתחות, מאחר ואתם לקחתם על עצמכם את רעיון הזקנה שהיא שוקעת על השמרים, ואתם זרמתם עם זה, ולמעשה חלק לא קטן מתסריט שמומן והיה צריך להביא להתפתחות לא יצא מזה שום דבר. כאשר החלו לבדוק ברמה העתידית כיצד ניתן לייצר דרך שהדברים האלה לא יחזרו על עצמם, מאחר וזקנה תמיד יהיה, החלו לקחת ולהבין שאפשר לייצר שימוש מלא וכולל בתוך אותם מערכות חינוך שאנו דיברנו עליהן. כלומר, מערכות החינוך שלכם, כשם שמסרנו, ייקחו ויתעדכנו כל הזמן בהתפתחות שקיימת בעיר ובמישור, ובהתאם לזה, אלו שנכנסים למערכות חינוך יקבלו בתוך אותם מקומות שהם מקבלים בהתאם לנתונים שלהם את היכולת ללמוד ולהתפתח. אך כאשר זקן כזה עוזב את המערכת ובשלב מסוים הוא מתחיל להיות כזה שהוא לא מעודכן, הדבר הזה הביא לכך שהחלו להסתכל ולראות כיצד ניתן לתת את הקדמה לאותם בוגרים. מאחר וזה כך, מתחילים להבין רעיון המשכי של התאמה. הרעיון ההמשכי של ההתאמה אומר שאותם רישומים על אותו אחד שעבר אי פעם את מערכת החינוך קיימים, אפשר להתאים על המערכת הזאת את אותם נתונים אחרונים של קידום, לזמן אותו לתוך המערכת ולשתול בתוכו את הדברים החדשניים ביותר. כלומר, הדרך הזאת יוצרת מצב שבתקופה העתידית אתם לא תוכלו לקרוא לבוגרים ולזקנים לא מתקדמים, מאחר והם יהיו חכמים כמו הילדים. הדבר הזה בא לתת את האפשרות להשלים את כל מערכת התסריט תוך כדי התפתחות, ולא לשקוע על השמרים בצורה הנוכחית שהיום הזקנים אצלכם נראים שהם שוקעים על השמרים. הדבר הזה גם יביא לכך שחוסר הכבוד שקיים כלפי חוסר ההתפתחות לא יהיה קיים, כלומר למעשה אותם מבוגרים שהתקרבו יותר לכיוון סיום התסריטים שלהם יהיו פעלתנים, יהיו עוזרים גם לקהילה וגם לעיר העתידית, כאשר למעשה הם עושים את אותה פעילות באותה רמה התפתחותית כמו הצעירים יותר. תודה לכם.